נוכל עכשיו לעשות סקירה קטנה בהיסטוריה הלא רחוקה שלנו, ולראות דברים מאוד מעניינים שמסבירים הרבה ממה שקורה כיום. נתחיל בהסכם ברטון וודס, שנחתם בשנת 1944. בניסיון לייצר כלכלה עולמית יותר יציבה, החליטו לקבוע את מעמדו של הדולר כמטבע הרזרבה העולמי עבור כל שאר מטבעות העולם. איך עשו את זה? פשוט מאוד. החליטו שכל דולר שיודפס בעצם יגובה בכמות פיזית של זהב שאפשר יהיה להמיר אותו בו. היחס נקבע וננעל על 35 דולרים לאונקיית זהב אחת. הרעיון היה שיצירה של כסף תהיה אחראית ובעיקר מוגבלת לכמות של זהב שנמצא בכספות הזהב של ארצות הברית. כך כל מטבעות העולם שמרו על שער המרה קבוע עם הדולר. הזמן עבר, ואחרי כמעט 15 שנים של מלחמה בווייטנאם, בהן הוצאות המלחמה מומנו בהרבה מאוד דולרים, התחיל לקרסם הספק בקרב אומות העולם שמא ארצות הברית פשוט מדפיסה כסף מעבר למה שאפשר לגבות בזהב. כל הסיפור הזה התפוצץ בשנת 1971, כשהשגריר הבריטי בוושינגטון ביקש להמיר מיליארדי דולרים לזהב, וארצות הברית נאלצה לסרב, ובאותו הרגע גם ביטלה את תקן הזהב. מאז ועד היום יש את הדולר שאנחנו מכירים בצורה הנוכחית שלו, שמגובה בעצם בכלום. הכוח שלו, כמו כל שאר המטבעות בעולם, נובע מעצם האמון שאנשים נותנים ביציבות המדינה והמטבע שלה. זה נתן את האות להדפסת כסף באופן די חופשי, וככה נולדה בעצם האינפלציה, כמו שאנחנו מכירים אותה היום. שנת 2008 מוזכרת כמה פעמים בדברים שעסקנו בהם קודם, במיוחד בהקשר של משבר הסאב פריים. המשבר הזה השפיע על כל העולם, ויש שאומרים שאנחנו בכלל עדיין לא ממש יצאנו מהצרה הזאת אפילו היום. אז הנה הסבר קצר על מה זה ואיך זה קרה. ראשית, משבר הסאב פריים בארצות הברית נעוץ בכלל בהתפרצות של המשבר שקרה לפניו. היה זה משבר הדוט-קום, בועה של השקעות בחברות טכנולוגיה ואינטרנט שהתפוצצה וגרמה למצב כלכלי לא פשוט בעולם ובארצות הברית בפרט באזור שנת 2001. הפדרל ריזרב, שהוא הבנק המרכזי של ארצות הברית, עשה מה שכל בנק מרכזי היה עושה ופשוט הוריד את הריבית. בנוסף, כדי להמריץ את הכלכלה, ניתבו השקעות לכיוון הגשמת החלום האמריקאי, בית לכל אזרח. חברות במימון ממשלתי היו מציעות השלמה למימון מלא למשכנתאות, כך שלאנשים הייתה בחירה קלה. או לשלם סכום מסוים כסחירות כל חודש, או לשלם בדיוק את אותו הסכום למשכנתה על בית שבבעלותם. הסיכון היה אפסי, כי הם לא נדרשו לבוא עם הון התחלתי, ובמקרה הכי גרוע, היו יכולים פשוט לעזוב את הבית, להכריז על פשיטת רגל, שיקלו להם את הבית ועדיין הם לא הפסידו. גם לאנשים שהיו בבירור בעלי יכולת החזר הלוואה מאוד גרועה, עדיין ניתנו אותן משכנתאות בריביות מנופחות. הלוואות כאלה נקראו הלוואות סאב פריים, או באנגלית מתחת למובחר. למעשה הדירוג של אותם אנשים כלווים לא מובחרים. שימו לב שבדיוק כמו באגרות חוב, הריבית גבוהה כאשר הסיכון בנתינת ההלוואה גבוה. לאותן הלוואות ניתן גם שם מגניב, נינג'ה, ראשי תיבות באנגלית של No Income, No Job or Assets. אין הכנסה, אין עבודה או נכסים. אז אותן הלוואות עד שנת 2004 היו שוק ממש חם. גופים פיננסיים היו מאגדים משכנתאות כאלו לכדי נייר ערך שנסחר בבורסה ממש כמו איגרת חוב, עם תשואה מובטחת ודירוג אשראי מושלם, כאשר תשלומי הריבית והקרן היו למעשה הולכים מהלווים אל המשקיעים בהם. לאחר מכן גם עטפו עוד סוגים שונים של הלוואות והתחייבויות, לא רק משכנתאות, לסוג מורכב יותר של נייר ערך. הבורסה הרקיעה שחקים, ומחירי הבתים היו בועתיים. למעשה, החליפו בועה אחת באחרת. מגדל הקלפים התפרק לקראת סוף 2008, כאשר בעקבות העלאת הריבית, הרבה מהנינג'ות לא יכלו לעמוד בתשלומי המשכנתה, והחל גל פשיטות רגל, שבין לילה הפך את ניירות הערך שסחרו בהן להלוואות רעילות. מחירי הדירות צנחו, הבורסה התרסקה, ומאות מיליארדי דולרים פשוט התאדו באוויר ונעלמו. מוסדות בנקאיים גדולים, חברות ביטוח ומפעלים רבים קרסו, וגלי ההדף מהפיצוץ הזה הורגשו מאוד בכל רחבי העולם מאז ועד היום.
לסיום, סיפור נחמד על הפעם הזאת בשנות ה-80 שאפילו כיכר לחם אחת עלתה כ-3,000 שקל. בשנת 1984 הגיע לשיאו תהליך שנמשך לאורך קצת יותר מעשור. הוא מתחיל בזה שהיבוא למדינה היה רב יותר מהייצוא ממנה. כמו שראינו מקודם, זה יצר מצב של גירעון במאזן המסחרי. במילים אחרות, יתרות מטבע החוץ של המדינה הידלדלו ברמה מסוכנת, בגלל האוברדרפט המתמשך הזה. הרעיון של קברניטי הכלכלה היה להחליש מאוד את הלירה הישראלית החזקה כדי לעודד יצוא. בנק ישראל למעשה הדפיס כסף עבור הממשלה, שלקחה אותו כהלוואה למימון של ביטוח הצמדה. סוג של ביטוח נגד אינפלציה שהממשלה סיפקה לתושבים תמורת תשלום נומינלי קבוע באותם ימים. ככל שהדפיסו יותר כסף, ככה גדלה האינפלציה. והמדינה שהתחייבה לשלם לתושבים במסגרת הביטוח הזה, נכנסה למעגל אינסופי של חוב הולך ותופח שרק מזין את עצמו. תוסיפו לזה 4 מלחמות תוך 15 שנים, שמומנו באמצעות הדפסת כספים, ורק הוסיף עוד חוב על גבה של המדינה. תוסיפו לזה את משבר הרצת מניות הבנקים שהתפוצץ בקריסה של בנקים בישראל. המדינה נאלצה להלאים את הבנקים בעוד כסף שהודפס, וכמובן שהחוב של המדינה רק תפח. ואם זה לא מספיק, כל תשלומי הקצבאות לילדים, זקנים, נכים, פיצויי נפגעים מהמלחמות ופיצוי אובדן ימי עבודה של המשק בצווי 8 לאזרחים, רק העמיקו את החוב, כיוון שכל זה מומן מעוד כספים שהודפסו. בשיאה נמדדה אינפלציה שנתית של 445%. ההיסטוריה מלאה בתיעודים של משברים כלכליים, בועות וקריסות חוב. החל מטירוף בועת פרח הצבעוני בהולנד במאה ה-17, שבה פקעת של צבעוני הגיע למחיר של 2,500 פלורינים, בתקופה שבה שכרו השנתי של עובד מקצועי היה 150 פלורינים בלבד. במונחי ימינו, ניתן לומר כי הפרח עלה כ$76,000. בועות פיננסיות בשוק ההון שהתרחשו בארצות הברית כמו המשבר הגדול של שנת 1929 ומשבר הדוט-קום, וכמובן פיצוץ בועת נדל"ן כמו שכבר קרה בארצות הברית ובמקומות אחרים, אך זה של 2008 היה באמת אחד החמורים ביותר. דוגמאות למשברים של מדינות שקרסו תחת חוב מצטבר יש המון לאורך ההיסטוריה, חלקן אפילו חזרו על עצמן. ומשברים של היפר-אינפלציה, שברוב המקרים נבעו מהדפסת כספים בלתי נשלטת לצורך של מימון מלחמות או תשלום חובות ופיצויים למדינות אחרות. האחוזים שאתם רואים הם בעצם האינפלציה החודשית שנמדדה באותן מדינות, בשיא. לא הרבה אחרי זה המטבע פשוט קרס והכלכלה של אותן מדינות עשתה פשוט ריסט. בהיפר-אינפלציה בהונגריה למשל, המחירים הוכפלו כל 15 שעות. זה אומר שאם הייתם אוכלים בצהריים ארוחה ב-50 שקלים, ביום שלמחרת הייתם צריכים לשלם על בדיוק אותה ארוחה מעל 150 שקלים. אני מקווה שהכל היה מובן עד עכשיו. במידה ולא, אפשר להרגיש חופשיים, לחזור אחורה ולראות את זה שוב. בפעם השנייה זה באמת נראה שונה.